על אפקט הפיגמליון, שמעתם? אנחנו מדברים על ניסוי מדהים שנעשה בארצות הברית, עם תובנה מדהימה, תובנה משנת חיים. לקחו כיתה של ילדים, ובאופן אקראי סימנו את הילדים בתור הילדים הללו מוצלחים, הילדים הללו מוכשרים. אמרו למורים בתחילת השנה, הילד הזה הוא כישרון, הילד הזה הוא גאון, הילד הזה הוא זה. שים לב. לקחו את הילדים ממש ממש באקראי, חלקם ממש ממש לא היו כאלה. עקבו אחרי מה שקורה בכיתה. ויותר מזה, עקבו אחריהם גם במהלך החיים, במהלך השנים הבאות, אחרי אותם הילדים. מה שגילו זה היה מדהים. ברגע שהמורה הסביר איזה משהו, אז הוא פנה יותר לילדים המוכשרים, מה שאמרו לו שהם מוכשרים. ואם הילד לא הצליח במבחן, הוציא תוצאה, לא נראה. כי הילד באמת לא הילד הכי מוצלח, הכי מוכשר. המורה היה בטוח שהאשמה היא בו, הוא לא בסדר, ואז הוא השקיע יותר באותו הילד. והוא שידר כל הזמן לילדים את התחושה הזו שאתה מוכשר ואתה מוצלח. מה שקרה זה מתברר שאותם ילדים בסוף השיגו הישגים מדהימים. גם במהלך החיים רובם המוחלט מאוד מאוד הצליחו בחיים. מה זה אומר לגבינו? זה אומר שאיך שאנחנו מסתכלים על הילדים שלנו, איך שאנחנו רואים אותם, מה שאנחנו משדרים להם, כמה אתה טוב, מוצלח ומוכשר, זה מה שהולך כנראה להיות איתו. שימו לב, אני אגיד את זה במשפט כזה. מה שאני היום, זה מה שהאמנתי בעבר, שאני כזה. ומה שאני אהיה בעתיד, זה מה שאני מאמין היום, שאני כזה. אותו הדבר גם כן כלפי בן הזוג, ההשפעה של הדבר הזה כלפי בן הזוג, מה שאנחנו משדרים אליו, מי הוא? אותו הדבר כלפי עצמנו, אותו הדבר כלפי הילדים שלנו. המסר, אם כן, הוא מסר אדיר. בואו נסתכל על עצמנו, על הילדים שלנו, על בני הזוג שלנו, כטובים יכולים ומוצלחים. כנראה, אם יש נבואה שמגשימה את עצמה, זה כאן. זאת תהיה נבואה שמגשימה את עצמה.